פעם היינו הולכים לסבתא כדי לאכול טעים. שבת אתם אצלי. היום? סבתא באה לאכול אצלנו. וואו, הנכדה שלי ממש מאסטר שף. מדהים. פעם היינו מתאמצים להוציא מסבתא מתכון. היום, בזכות מאסטר שף, סבתא שואלת... איך אתה עושה את זה, דורון? נדיר, אה? שם. בטח. פעם היינו לוקחים מסבתא קופסאות. היום, סבתא לוקחת מאיתנו. מה? בואו תלי חברות. בקיצור, עם מאסטר שף, תשתנו הכללים. בדיוון! לא אוכלים לפני שמעלים. לתייג אותך? עוברים למוצרים המעולים של מאסטר שף. ככה עושים את זה טעים.